Ladies and gentlemen, the one and the only. He came back. 1998, V8. 1990, Rambo. 1991, Mr. Shai Nachum. Got no sound. Shai, take one. My name is Shai Nachum. I work in Triple C, which is IBM VAR for engineering application. Okay. I know. Okay, my name is Shai Nachum. I work in as a system support at the Triple C company, which is IBM VAR, who sells RS-6000 and RAID subsystem and IBM products, general IBM products. אני שי נחום, איך הכל? אני נוסע כבר 50 שנה, אדם, מה העניינים? אם חלקי, אדם. איפה אתה? אדם! מה העניינים? בסדר? בסדר. לא. דופקים. דופקים, תודה רבה על השנה טובה בטלפון, היה נחמד. מילאו לי את הטלפון, התקשרתי אליך, מה קרה? מה העניינים, שיינה? זהו, מספיק, חבל.
מה שלום דינה? אתה מדבר? מה שלום דינה? דינה בסדר, שמע, אתה שומר לי עליה? לא ראיתי אותה כבר המון זמן. תשמע, אני מתחיל לחשוק בך, שי. איך ב-IBA? NBA. NBA? בסדר, אתה קשה. ב-NBA? כן, קשה קצת, אבל לא נורא. אתה לא ב-IBM? כן, מה? IBM, כן. זה לא NBA? לא, זה TDI, איך שם ב-TDK? ABA, ABA. IPI. נון. Shy, take two. Of course, RAID is important in the customers, for my customers, is because why is RAID important? Can I? It's okay? Yeah. Once I've installed a RAID system just for testing, and the client was testing this subsystem very hard. And what he has done is pulled one of the disks, and he forgot about it. For 2 weeks, he was working with the RAID with one disk missing, and he was ignoring all the mail notice that the RAID sending. And one day I was at a place, and I saw the disk out of the system, and I asked him why he's doing that. Oh, I forgot. I was testing the system, so I pull it in. And it reformatted disk and restored all the data back. And the only difference is now that the RAID is fully working, is working just faster. Before it was working less faster, but because of the high performance of the RAID, he didn't notice, because all the disks that you have was 50 pins that they use in the market today. And the RAID is using 68 pins, which is faster. I think Rami will do that better. בוא נצלם זונה בתל ברוך. יאללה, בוא. יאללה, בוא. אנחנו עכשיו ניסע לתל ברוך. Give me the map, גבי. לא יודע איפה Where's the map, גבי? לא יודע איפה שמתי אותה. Press here, תל ברוך.
עכשיו מכוניות מתקרבות. אני מצלם אותם מקרוב. רואה מספרים צהובים, ארץ ישראל, זכריה! איננו מתאבלים אפילו פעם אחת, אפילו פעם אחת. הלילה זה, הלילה זה צפת פעמים. הלילה זה, הלילה זה צפת פעמים. תודה לכל הלילות אנו עובדים לנבינו ומצובים, לנבינו ומצובים. הלילה זה, הלילה זה כולנו מצובים. הלילה זה, הלילה זה כולנו מצובים. לבדוק כל שנייה. למה שם עליו בקרב כל יותר מיוחד והוא היה והוא יהיה תקבל זה קאט, חולצה שלך נראית כמו קאט. קאט! מיאו! והנה אדם, שלום. אהלן אחי. למה העין הזאת לא נפגשת עם המצלמה? זה מוזר. טוב. אבא מצלם, דברי בטלפון. הלו? הלו? הירידה הראשונית הייתה קצת שמורה. זה כאן עושה לי שלילי. כאמור זה יותר מפריד? לא. פה זה הרבה יותר נוח, פה יש שלילי. שלילי זה יותר נוח, אבל לא בהתחלה. שלילי זה יותר נוח? לא בהתחלה. מה תראה לכם שלילי? לא בהתחלה, בהתחלה כמור זה טוב. יש כל פעם ראשונה של החיים שלהם, הוא שם לי את זה על כמור. יאללה, אני... לא, כמור זה טוב. כאילו כמור זה... שלילי זה לא. לא, אני מדבר על קראור. שלילי זה לא טוב. כן, הנה עכשיו היא מגיעה לקטע השלילי, עכשיו תראה איזה צעקות. לא, אם היא התחילה, אז שלילי לא נורא. מה לא נורא מתחיל? היא לא מגיעה לזה, נו. היא עברה, בסדר, היא עברה את הצד הראשוני, בסדר. טוב, בסדר. לא, תסתכלי איתי, מה? ניסו מבקש ממני שאשיר שיר, אני החלטתי לצלם את האופנוע. Oh
המתוק הריח בדמי. אני אסיים בבדיחה פוליטית גסה, שלום.